את שמה למשל, והיא שמה זהבה בן והיא כאן איתנו ערב טוב לך. אז נהיית פתאום סופר סטאר של הקסטות. למה זה נקרא זמרי קסטות בכלל? לא בא לך לענות במילים, תעני בשירה. בבקשה. Duelo.
תודה לך, זהבה. אתה מזכיר קצת את אלי לוזון. זה אתה? זה לא אתה. מה זה בערך? קרוב שלו? טוב, אתם משוחררים, אתם ממהרים להופעה, אני מבין, וכיאות לכוכבים גדולים שלא יכולים להישאר בתוכנית עד הסוף, אנחנו משחררים אותם, למרות שבדרך כלל האורחים שלנו נשארים כאן עד הסוף, אז באמת תודה רבה.